את מי אנחנו בודקים היום? אנחנו בודקים היום מישהו מוגבל, סנילי, על כיסא גלגלים. אז לרשום את מה שאמרת. השתגעת? אתה יודע שאני כרופא פסיכיאטר מאוד רגיש למילה הזאת. אז אולי נרשום נבדק הזוי. את תרשמי את מה שאני אגיד להערי האבחון. רק התבדחתי. להזמין את הנבדק הבא. תקראי לבבתו. תכניסו את הנבדק הבא. צהריים טובים, אני נינה קלטו. הגענו לכאן כדי לדון בקייס שלו שוב, לפי בקשתכם. כנראה בפעם הקודמת הטיעונים לא היו מספקים. לרענון זיכרונכם, חמי חי בעולם משלו. הוא מגיב בספונטניות לכמה סימני תקשורת. למה את מתכוונת? בבקשה, התזמין הראשון, עשרת הכובע. זאת תופעה פנומנלית. אני כפסיכיאטר לא ראיתי דבר כזה. זאת תופעה מעניינת. מה עוד הוא יודע לעשות? רגע דוקטור, זה לא מה הוא יודע לעשות. זה לא בשליטתו. בבקשה, את תזמין השני. הכתף. אם זה עדיין לא מספק אתכם, יש גם את התסמין השלישי, מחיית הכף. אני מקווה שעכשיו זה יספיק לכם. הוא נראה לי בסדר גמור. But I bet somebody's already told you that. הוא חיוני ונראה לי דווקא בסדר גמור. התפקוד המוטורי שלו טוב מאוד לגילו. הוא מתחזה, אני יודע, תראה כמה שיפה הוא מתנועע. הוא מתחזה. זאת תופעה מאוד מעניינת. אני אומר לך שמצבו הנפשי יציב, אין לו שום הפרעה נפשית. יש למעט מספר פעולות אוטומטיות שצריך לחקור אותן. גם התפקוד המוטורי שלו הוא בסדר גמור. עינת, רינת, אני מאחר, אין לי זמן, אני צריך להגיע לעבודה. ג'קי, אתה כבר לא עובד, אתה בפנסיה. בפנסיה? כן, פנסיה. כשהגעת בגיל 67, יצאת לפנסיה. אז פנסיה זה כסף? פנסיה זאת קצבה. בתור עובד מדינה היא לא משהו. אמרתי לכם שהוא בריא לחלוטין. תראו, אפילו הוא בא לחוש הומור מפותח. אתם חצופים. איך אתה יכול להגיד שהוא כשיר כאשר כל בר דעת רואה שהוא כלל אינו מתפקד? לא נסכים לשמוע את דברי הבן האלה. תזעיקי בבקשה את הביטחון. אני בשוק, אני בהלם, אני המומה. אבקש להזמין את ההבטחה לחדר הוועדה הרפואית מספר 100. מישהו קרא פה למשטרה? מה קרה כאן?
הגברת הזאת חצופה משתוללת. אני מבקש להוציא אותה מיד החוצה. מה היא עשתה? היא מערערת על חוות דעת שלי. אין לאיש הזה שום בעיה בתפקוד המוטורי, והכי מסרבת להכיר בכך. אני מבקש להוציא אותה מחדר. גברתי, אדוני, אני אעזור לך, אני מבקש סליחתכם, אני רוצה להוציא אתכם החוצה. גברתי, מה קורה כאן? תעזרי לו. אדוני, מה קרה כאן? מה קורה פה? מה קורה כאן? הוא משהו פה לא בסדר. אמרתי לך שהם חצופים ומשתוללים, אני מבקש להוציא אותם מההדר מיד. אדוני הרופא, הוא משוגע לגמרי. מי אתה שתגיד עליו שהוא משוגע? אני מבקשת לא להשתמש במילה הזאת. זה מאוד מעריב. מה קורה פה? מה עושה פה הצבא? מה זה, מלחמה? צריך לרדת למקלט? ג'קי, ג'קי, תירגע, זה לא צבא, זה מאבטח. אז מה עושה פה המשטרה? מה, היא מחפשת צדק? איפה הצדק? הצדק בבית המשפט, ואני מבקש את סליחתכם, אתם צריכים לצאת. בבקשה. אני חושבת שהתסמינים שצפיתם בחצי שעה האחרונה מדברים בעד עצמם. ואם לא תסכימו לאשר לו את הזכאות המגיע לו בדין, תאלצו לראות אותנו כאן כל יום באותה שעה. ועכשיו, בבקשה, תחתמו לי על המסמכים. כאן, וכאן, וכאן. כאן, כאן. סליחה, אין בעיה. הם יחתמו על המסמכים שלך לאחר שאת תחתמי על המסמכים שלנו. פה, וכאן, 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 וכאן.